שמן תירס, שמן סויה, שמן חריה, שמן כותנה, שמן קנולה, מונדס גנטית. כל השומנים הצמחיים למיניהם מתאפשים מהר מאוד. בטבע בקושי הייתם אוכלים מזרים שיש בהם אומגה 3. ואצל מי שיש לו חרדות או דיכאונות, בבדיקות מצאו שיש להם נטייה לקולסטרול נמוך. השומן המאופש הזה גורם בהדרגה להזדקנות טרם עת, לפגיעה באור, לנגעים שונים באור, לחוסר עמידות כנגד השמש. לא רק זה, השומן המאופש באופן ישיר פוגע לנו במוח, מצטבר במוח. כשאתם אוכלים פיצוחים כלואים, אתם ממלאים את עצמכם ברדיקלים חופשיים כפי שאי פעם לא מילאתם עצמכם. אסור שיהיה מחסור קשה בקולסטרול. למי שיש מחסור בקולסטרול מתחת ל-140, הסיכון לסרטן הולך וגדל. שבאמת יש מחקרים שמראים שאומגה 3 משפר דיכאונות, משפר מצבי רוח, אבל אם קיבלנו אומגה 3 ממקור לא יציב, כמו שמן דגים, הוא מתאפש.